את המרד הזה תכננו כבר לפני 3 שנים. ביוני 2020 התכנסו לשיחת זום פורום ה-555, ביניהם הייתה גם שקמה ברסלר. לראות שם את הסקל ואת אסף אגמון, את משפחת שוורצמן. הרבה לפני הקמת הממשלה הנוכחית, הרבה לפני הרפורמה המשפטית. הכותרת אותה כותרת, סכנה לדמוקרטיה, המסרים אותם מסרים, קריאה למרי אזרחי, סירוב של אנשי צבא להתנדב למילואים, או איך שקרא להם אהוד ברק, אליטה משרתת. ומכתב 555 אנשי צוות אוויר היה באמת אירוע מכונן, כאשר קבוצת איכות של אליטה משרתת בפועל, במעשים, לא בדיבורים, קובעת עמדה בנושא עקרוני שנמצא על הפרק, נאשם בפלילים לא יכול לכהן כראש ממשלה בישראל. גם אז השתמשו במושגים של הפיכה ודיקטטור והימלטות של נאשם בפלילים מאימת הדין. הנהגה מושחתת, בראשה אדם מנוסה, לא נטול כישרונות, אבל שאיבד כל רסן או מעצורים בניסיונו להימלט באופן אקטיבי מאימת הדין. מושגים כמו סכנה לדמוקרטיה וריסוק הדמוקרטיה. וגם הדוגמאות הן אותן דוגמאות. דיקטטורה נוסח הונגריה או פולין. דיקטטור הוא מי שיכול להפעיל צווי חירום, ולמעשה נתניהו חותר, מידה מסוימת הגיע למצב הזה היום. הנהגה מושחתת עם מנהיג אפקטיבי וחסר מעצורים, שנמצא במאמץ לרסק את הדמוקרטיה ולהקים פה דמוקטטורה, אני קורא לזה בנוסח הונגריה או פולין. אהוד ברק, שאינו מצליח לעלות לשלטון בצורה דמוקרטית, למד הרבה וקרא כיצד להצית באופן מכוון מרי אזרחי. לייצר מצג שווא של סכנה לדמוקרטיה. הספר של מקס ובר על הכריזמה ובניין המוסדות, ושם יש ניתוח מאוד מעמיק של גבולות הלגיטימיות של שליטים, כולל שליטים אבסולוטיים או דיקטטוריים, ומתי מרי אזרחי קורה ואפילו אפשר להצדיק אותו. להפריד את האוכלוסייה זה יעיל, זה מדבר אל כולם, זה קליט, וזה יכול להצית מלחמת אזרחים. אבל איך עושים את זה? צריך להשקיע הרבה כסף, לרכוש דגלים, שלטים, מערכות הגברה. עושה ככל יכולתי, כולל בלסייע לגייס כספים ולהביא לזה שהמחאה הזאת תעבוד וגלים ועל שלטים ועל מערכות הגברה וכל דברים כאלה, ובעצם מה שצריך לעשות זה להשתמש בכל מה שישראלי. אם זה דגלי ישראל, אם זו מגילת העצמאות, אם זו הדמוקרטיה, וככה נוכל לפנות לכולם. לא נציג את זה כשמאל ימין. ההגדרה הטובה ביותר היא דמוקרטים. והוא גם מסביר למה. אנחנו במקרה שלנו צריכים למצוא את הדרך לדבר עם הרוסים, עם המזרחים, עם הפריפריה. צריך להתגבש סביב 4 עקרונות. דמוקרטים זה לא שמאל, זה הגדרה יותר טובה, זה קו מפריד יותר טוב. משום שכאשר הבן אדם אומר לך, מה אתה אומר לו, אני דמוקרט, ומה איתך? אתה לא. ההתנגדות לדמוקרטיה היא, או התמיכה בדמוקרטיה חודרת עמוק מאוד לתוך הימין, כולל בקרב חלק מהקהלים שדיברתם עליהם. אבל מה שבאמת חשוב, שתהיה התנגשות עם המשטרה. קצת דם פה ושם. זה יעצים, ועדיף אפילו נזקים בלתי הפיכים. ככל שתהיה התנגשות עם המשטרה, זה יעצים. ברגע שהאלימות המשטרתית, גם אם היא נראית בעיני המשטרה מוצדקת, גורמת לנזקים בלתי הפיכים לאזרחים, זה רק מעצים את המחאה. המטרה בגדול היא קודם כל להפיל את נתניהו. ואז שתהיה מלחמה כוללת מבחוץ ומלחמת אזרחים מבפנים, יהודים ישחטו יהודים וגופות יצופו בירקון. האזרחים יבינו אז שאהוד ברק הוא האדם הראוי לקחת את העגל לידיים ולהציל את המצב. לא סובל כידוע מעודף צניעות, אז אני יכול להגיד לך שאובייקטיבית, אם חס וחלילה ביבי נעלם באיזה יום בשבוע הבא בצהריים, ויש אפשרות של הידרדרות עם החזבאללה או עם האיראנים, או עם המשבר, והמשבר הכלכלי-חברתי נמשך, צריך לקבל הכרעות לגבי טראמפ, סיפוח, כן, לא. אז באופן אובייקטיבי אני יותר מתאים ויותר בשל מכל בן אדם אחר במדינה לקחת את ההגה. יש לי חבר, היסטוריון, שאמר לי פעם, אהוד, לך יקראו כאשר יצופו גופות בירקון. הוא אומר, אבל אני מבקש להדגיש, לא יצופו גופות של שוהים בלתי חוקיים מהשטחים,
לא של ערבים ישראלים, יצופו גופות של יהודים שיהודים הרגו. תקשיבו לו טוב טוב. חבריי מהשמאל, איך אתם לא רואים ששיחקו לכם בראש? חבריי מימין, הוא כבר מימש את השלב הראשון והשני, מקווה שגופות של יהודים לא יצופו בירקון.